יד שרה פותחת את הסטיף ה-116 שלהם בעיר אקו. פז רובינזון, כתבנו, יוצא לפגוש את יושב ראש הארגון אורי לופוליאנסקי עם הפתיחה המרגשת של יד שרה. היום אתם חונכים כאן את הסניף מספר 115. זה הסניף ה-115 של יד שרה, שברוך השם, אנחנו רואים שהעם בישראל הוא אכפתי. זה לא עיתונות, זה לא טלוויזיה. זה באופן אמיתי חבר'ה שאכפת להם. כשבאנו ואמרנו, צריכים סניף באקו. בכל אופן, אוכלוסייה גדולה, יש הרבה זקנים, יש חולים, יש אנשים שוודאי צריכים את הסיוע ואת העזרה. ואמרנו, פרסמנו, האם מוכנים להתנדב? היינו צריכים רק לנפות כאלה שלבוא ולומר, בסדר, אתם תהיו בשלב שני. כי באו ואמרו, אנחנו רוצים להתנדב, אנחנו רוצים לעשות. וזה דבר שהוא מחמם כל לב. כשהבנתם שהולך להיפתח סניף חדש באקו, היה פשוט מאוד לגייס את המתנדבים, נכון? היה מאוד פשוט, אנחנו התגייסנו בצורה די מאורגנת לנושא הזה. מכיוון שאנחנו גם מתנדבים בארגון שלם, אז הייתה לנו כמות גדולה מאוד של מתנדבים, שהייתה תחת היד שלנו. עניינו כמה אנשים שאנחנו חושבים שהם יכולים פה לתת את המענה, גם את המענה הטכני בתיקון והכשרת הציוד, וגם בנושא של ניפוק הציוד והקבלה שלו לסניף, וגם בהחזרה שלו. ותוך מספר חודשים, או נגיד אפילו תוך חודשיים, מהרגע שקיבלנו את ההודעה, היו לנו 17 מתנדבים מוכנים לתת פה את השירות. אנחנו באקו, כמובן, כמו כל עיר שרוצה לתת שירותים טובים לאוכלוסייה שלה, זה שירות שהוא נדרש ונזקק, ואנשים נזקקים אליו. אז אני שמח שנפתח פה הסניף ה-115. מה היה עד היום? התושבים היו צריכים לנסוע לנהריה בשביל לעזר בשימוש? עד היום היו צריכים או לחיפה או לנהריה. ועכשיו יש להם את המקום פה, אז זה חלק מההנגשה שלנו את השירותים לאנשים שצריכים אותם, ואני חושב שבאיחור קל, אבל מוטב מאוחר מאשר אף פעם. בעזרת השם הלאה, אנחנו רוצים להרחיב את הסניף, להוסיף עוד שירותים לסניף, כי גם לתושבי אקו מגיע. באחד הביקורים של סבתא שלי, שהייתה בת 94 באקו, אז היא אמרה שהיא רוצה ללכת לבית הכנסת, אבל היא צריכה כיסא גלגלים. אז ארגנו לה כיסא גלגלים מיד שרה. ואני חושב שזאת רק דוגמה קטנה למה שבאמת יש צורך אדיר של אנשים, אם זה בתחילת חייהם כתינוקות, או אם זה באמצע החיים כשקורות תאונות דרכים, או לקראת סוף חייהם שהם שוכבים בכל מיני מחלות כאלה ואחרות, באמת לציוד שיאפשר להם איכות חיים טובה בבית, ולאו דווקא בבתי חולים ששם יש סכנה של זיהום כזה ואחר. בארגון הזה יש בו שוני מארגונים אחרים. תראה, בהתנדבות אתה כל הזמן רק נותן. אתה נותן מעצמך, אתה נותן מהידע שלך, אתה נותן מהניסיון שלך. אבל כאן יש פה אוכלוסייה שזקוקה לך באופן יוצא מן הכלל. ריבונו של עולם. יש לנו היום את יד שרה באקו, תודה לכולם. איזה יופי. טוב, הפסקה.